אז אנחנו בתרגול מספר 8, אלגוריתמים שהם כתובים או פותרים בעיות בעזרת פרדיגמת הפרד ומשול. היום אנחנו נלמד איך לנתח אותם ואיך לתכנן, אם נרצה בעתיד, אלגוריתמים דומים. אז ככה, נדבר קצת קודם כל מה זה בכלל הפרד ומשול, נראה דוגמאות לאלגוריתמים שונים של הפרד ומשול, ננתח את האלגוריתם של קרצובה, זה כפל פולינומי, זה מרכז התרגול היום. אז קודם כל, כדי להבין מה זה הפרד ומשול, אולי עדיף להתחיל במה זה לא הפרד ומשול. נכיר בעצם קבוצה של אלגוריתמים שנקראת אלגוריתמי ברוט פורס. מישהו יכול להגיד לי מה זה ברוט פורס? או מהו אלגוריתם שהוא אלגוריתם ברוט פורס? בעברית ברוט פורס נקרא חיפוש ממצה, אולי זה יעזור. זה כאילו לא מתייחס ליעילות, כאילו הוא עושה את זה בדרך קשה כאילו, בכל משהו כזה. לא קשה, אלא דרך ארוכה, נכון? אפילו בכלל לא קשה. ברוט פורס הוא האלגוריתם הכי פשוט שיש, הוא אלגוריתם נאיבי, הוא אומר בואו נמצא את כל האפשרויות, עד שנמצא את מה שאנחנו רוצים למצוא, עד שנפתור את הבעיה שלנו. אז לפי ההגדרה, מדובר בתהליך או איזה אלגוריתם שפועל באופן של ניסוי וטעייה של כל האפשרויות לפתרון, עד שאנחנו מוצאים את הפתרון הנכון. מה זה אומר כל האפשרויות לפתרון? זה אומר שאם עכשיו אני, לדוגמה, מחפש איזשהו מחט בערימה של שחת, אז אני פשוט אעבור קש-קש. אני אעבור אחד, יוציא. עבור עוד אחד, הוציא. עבור עוד אחד, הוציא. אני לא אתחיל לחשוב, אוקיי, בוא ניקח, נשאל קודם כל, אולי המחט נמצא בצד ימין של הערימה או בצד שמאל של הערימה. אז ניקח חצי מהערימה, ורק עליה נעביר את החיפוש. וכן הלאה וכן הלאה. או אני לא אפרק את כל הערימות לערימות קטנות, ואתן ליוסי, דוד וחיים וצ'רלי, כל אחד לחפש בערימה קטנה. אז זה למשל ברוט פורס. אז ברוט פורס יודע איך לחפש או איך לעבור על כל האפשרויות עד שהוא מוצא את פתרון הבעיה, את מה שהוא בעצם חיפש. בדרך כלל זה הפתרון או האלגוריתם הפשוט ביותר. הוא הולך מההתחלה עד הסוף, לא רואה בעיניים, פשוט מנסה למצוא את מה שהוא מחפש, ללא שום מחשבה, ללא שום דרך שאמורה לקצר את התהליך. לכן, כמו שאמרתם, סביר להניח שברוט פורס יהיה אלגוריתם, יש יותר גרוע מברוט פורס, למשל אם אני עושה טעויות בדרך, כן? אם אני חיפשתי משהו והתבלבלתי. אז זה כבר אלגוריתם שהוא ממש לא יעיל, או אם אני מחפש שוב באותו מקום שאותו חיפשתי, חוזר שוב על משהו שבטוח הפתרון לא נמצא בו. אז אלגוריתם ברוט פורס לדוגמה, כדי להמחיש את הכוונה, יכול להיות לנחש מפתח של הצפנה. אם עכשיו תפסתי איזה מסר תקשורת של אחד מהאויבים של ישראל, אני לא יודע מה, והמסר הזה הוא מוצפן. כדי להצליח לעשות decryption, לעשות לקודד בחזרה את אותו מסר, את אותו קוד, אני אצטרך לעבור על כל האפשרויות של מפתחות. באלגוריתמים של היום יש כל כך הרבה אפשרויות,
שהמחשבים הכי טובים והכי חזקים היום לא יכולים לפתור את ה... למצוא את המפתח ברמה של זמן ריצה של שנים, עד שאפשר יהיה כבר לפתוח את ההצפנה. מה שגורם אפילו לפעמים למאות שנים. כלומר, המחשבים לא מספיק מהירים בשביל להיות מסוגלים לפתוח את ההצפנה, עד כדי כך שלא משתלם אפילו לנסות. וזה מה שאומר שהמפתח או ההצפנה היא הצפנה טובה. עוד דוגמה שכן עובדת, זה לנחש לפרוץ לכם למחשב, לנחש את הסיסמה שלכם. אז מי שלמד קצת סייבר יודע שיש התקפה שנקראת התקפת מילון. בהתקפת מילון מה שעושים זה פשוט לוקחים את כל האפשרויות היותר שימושיות. למשל, לא מעט אנשים משתמשים בתאריך הלידה שלהם כסיסמה. זה לא בעיה לקחת רשימה ולשים שם את תאריכי הלידה, את כל התאריכים האפשריים מה 30, 40, 50, 60 שנה האחרונות ברשימה, ולנסות אחד אחד עד שלהצליח. ואם זה לא עובד, אז אוקיי, אני אקח את 20 שנה האחרונות מבחינת תאריכים, ושמות מאוד נפוצים שהיו ב-20 שנה האחרונות, או לפני 20 שנה, שההורים קראו לילדים שלהם. ונשלב ביניהם, למשל. ופשוט לנסות, הרבה אנשים משתמשים גם במספרי הטלפון שלהם כסיסמה, במיוחד לווי-פיי. אז פשוט לנסות את כל מספרי הטלפונים, אני יודע גם שאין מספרי טלפונים נגיד שמתחילים ב-0, ואין מספרי טלפונים עד כמה שאני יודע שמתחילים ב-9. אז אני מוריד את המספרים האלה ויש לי פחות אפשרויות, ואני יכול פשוט לעשות רשימה. הרשימה היא לא תהיה ארוכה כל כך בשביל מחשב. אחרי איקס זמן, אני סביר להניח שאצליח ללחש את הסיסמה. ההתקפה הזאת נקראת התקפת מילון, והיא ברוט פורס. למה ברוט פורס? אני עובר כל האפשרויות עד שהצלחתי. עוד אלגוריתם ברוט פורס שהשתמשתם בו לא מעט, ולא קראנו לו, לא קראנו לשיטה שבה עבד כשיטת ברוט פורס, זה לחפש איבר מקסימלי או מינימלי במערך לא ממויין. מה צריך לעשות? לעבור על כל האיברים, אחד-אחד, ולמצוא מי הוא המקסימלי מביניהם. הראשון הוא בהתחלה המקסימלי, אם השני גדול ממנו, אז הוא המקסימלי החדש, ממשיכים הלאה, ממשיכים הלאה, עד שעברנו את כל האיברים במערך, ורק אחרי שסיימנו עם כל האיברים במערך, אנחנו יודעים מי הוא המקסימלי. ולכן האלגוריתם הזה הוא ברוט פורס, הוא מיצה את כל האפשרויות. מה זמן ריצה של אלגוריתם כזה? ב-worst case? ההוא שלהם באירוע. אז רגע, תלוי איזה אלגוריתם. נגיד אם אני נותן לכם, תמצאו לי זמן ריצה של אלגוריתם מיון ברוט פורס של מערך. כמה זמן הכי גרוע ייקח לי למיין מערך, שאני לא עושה טעויות, בוא נגיד. אין בריבוע. למה אין בריבוע? הכי גרוע למען מערך, כמו קוויקסורט. קוויקסורט הוא הכי גרוע שיש לך למען מערך? אין בריבוע זה הכי גרוע למען מערך? תחשוב על זה. שתיים בחזקת N? קוויקסורט הוא לא ברוט פורס. למה שתיים בחזקת N? כי זה הכי גרוע שאני מכיר. זה לא טיבת, זה לא עובד. אתה ילד חכם, אתה גדול, אתה למדת. כי יכול נגיד להיות פור בתופור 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 אין פעמים? או סתם דוגמה הבאת פור, אבל זה יכול להיות כל... כתוב ברוט פורס, מה שעשית זה יותר ממה שצריך. אתה הלכת רחוק מדי. אנחנו רוצים אלגוריתם ברוט פורס. ברוט פורס הוא אלגוריתם שממצא את כל האפשרויות. מה האפשרויות למיין מערך? בוא ניקח מערך בגודל 4. שתבינו מה זה ברוט פורס. למה נפלתי על סגול? אלוהים יודע. סגול ורוד כזה אפילו. אז יש כל מערך... אחד הצבע שהוא אוהב. אין מה לעשות. אז יש לי מערך בגודל 4. בואו נקרא לאיברים סתם A, B, C, D.
אני לא אומר שהוא ממויין כרגע, הוא לא ממויין. כדי למען אותו, מה האפשרויות שיש לי? שימו לב, בשביל לשים את האיבר הראשון, יש לי ארבע אפשרויות, נכון? אז פה יש לי ארבע אפשרויות. אחרי שבחרתי אחד מכל ארבע אפשרויות האלה, יש לי עוד שלוש אפשרויות בשביל האיבר הבא. כי את A כבר, A, B, C או D, שמתי פה. אז זה בסימפוזיציה, אין אחרת? לאיבר הבא יש לי שלוש אפשרויות. אחרי שבחרתי שתי אפשרויות, את שתי האותיות האלה, או A, או B, או C, או D, אחד מהם יישב פה, השני יישב פה, נשאר לי עוד שתיים. ואחרי זה נשאר לי עוד אחד. מה זה 4 כפול 3 כפול 2 כפול 1? עצרת. זה 4 עצרת. לכן אני אעבור אין עצרת אפשרויות בשביל עד שאני אמצא את האפשרות שבה אחד מהם, אחד מהאפשרויות האלה, הוא יהיה מיון. איך אני יודע שהוא מיון? אני רואה שאחד קטן מהשני, אם אני ממיין, מהגדול הקטן. בסדר? אז זה ברוט פורס. מה שאתם אמרתם, 2 ב-n? 2 ב-n זה הרבה יותר מנצרת. טוב. אז מה זה הפרד ומשול? הפרד ומשול, בהגדרה, יש את המילה שאני מאוד אוהב, שקוראים לה פרדיגמה. היא פרדיגמת תכנון אלגוריתמים חשובה. מי יכול להגיד לי מה זה פרדיגמה? אז אני רק אגיד... אני אעיף את את הוואטסאפ שלא יפריע לנו. אז אני רק אגיד שזה לינק, מה שאתם רואים פה, תלחצו, יש פה קישור למה זה פרדיגמה. פרדיגמה היא תבנית מחשבה. מה זה אומר תבנית מחשבה? זה אומר איזה רעיון, איזה משהו שאני עוקב אחריו, איזו שיטה שאני פועל לפיה. עוד פרדיגמה שאתם הכרתם היא פרדיגמת Object Oriented Programming. זה אומר, ההלך המחשבתי, הרעיון התפיסתי מאחורי הפעולות שאני עושה. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, נדבר על הפרד ומשול. הפרד ומשול זה איזו שיטה, איזו דרך מחשבה, איזו גישה לפתרון. פתרון, כלומר, לאלגוריתמים, לכתיבה של אלגוריתמים. אז הבנו מה זה פרדיגמה. עכשיו אנחנו עושים בעצם הפרד ומשול? אז אנחנו עושים הפרד ועושים משול. הפרד אומר, בוא נשבור באופן רקורסיבי את הבעיה לשתיים או יותר תת בעיות. כלומר, יש לי בעיה שאני צריך לפתור אותה, בוא נחלק את הבעיה לבעיות קטנות יותר, ואחרי זה נמשול, בעצם נפתור את הבעיות, כי הן כל כך קטנות ופשוטות, אני יכול לפתור אותן ישירות. וזה המשול. באנגלית אומרים divide and conquer. אז ה-divide זה לחלק, וה-conquer זה למשול, או לכבוש, או לפתור את הבעיה. בסופו של דבר, אחרי שפתרתי את כל הבעיות הפשוטות, מה שנשאר לי לעשות זה לחזור חזרה, ולשלב בין כל הפתרונות הקטנים לפתרון אחד גדול, או פתרון של הבעיה המקורית. למשל, אלגוריתם שכבר ראיתם בעבר, חיפוש בינארי. חיפוש בינארי, למה הוא הפרד ומשול? כי אני אומר, אוקיי, לחפש את מה שאני רוצה למצוא במערך ממויין בגודל N, אני אחפש, אולי בחצי המערך יותר מתאים לי, אני אחלק את המערך לשתיים ואראה אם האיבר אותו אני מחפש יותר מתאים לחלק הגדול או לחלק הקטן. אם הוא יותר מתאים לחלק הקטן, אני אלך לחפש בחלק הקטן, ושוב אחלק את החלק הזה לשני חצאים. ואז אחלק, ואז אראה שוב את אותו דבר, האם האיבר אותו אני מחפש נמצא בחלק הגדול או בחלק הקטן של החצי שכבר חילקתי. ואז אחלק את החצי שוב לחצי, ואז שוב לחצי ועל חוץ, עד שאני יודע למצוא, ואז הבעיה הפשוטה יותר היא למצוא
איבר במערך מאוד מאוד קטן, אפילו במערך עד כדי קטן שהוא בעל איבר אחד. אז למצוא או להגיד שלא מצאתי, שזה גם פתרון של חיפוש בינארי, במערך של אחד זו בעיה פשוטה, כל מה שנותר לי זה להחזיר את התשובה. ראיתם גם מיון מיזוג, מרצות עם ערן, מיון מהיר, קוויקסורט, אתם גם מכירים, כל אלה הם בעצם מחלקים את המערך, מיון מהיר משתמש בפרטישן, מיון מיזוג מחלק, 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 עד שמגיע למערך או לאיברים יחידים, ואז בונה מחדש את המערך בצורה ממוינת, לא רק מערך, כן? כל סדרה של איברים או קבוצה של איברים. מגדלי הנוי זה אותו אלגוריתם מפורסם שבו צריך להעביר מערימה אחת לערימה שנייה את כל האיברים ולשמור על אותו סדר. מי שלא מכיר את האלגוריתם הזה של מגדלי הנוי, כדאי שיכיר. אלה דברים שיכולים להופיע גם ברעיונות עבודה, אז לא סתם הם כתובים פה. אלגוריתם של כפל מטריצות בסגנון הפרד ומשול הוא אלגוריתם שבו בעצם אנחנו מסתכלים על מטריצה גדולה ומתחילים לפרק אותה למטריצות קטנות יותר. ושוב, מטריצה קטנה יותר וקטנה יותר וקטנה יותר, עד כדי כך שמטריצה קטנה כל כך שקל מאוד לפתור אותה, ואז מחברים את כל הפתרונות בחזרה. עוד ראיתם בהרצאה לא מעט אלגוריתמים, היה לכם ספירת היפוכים, מיון מיזוג ראיתם כבר בהרצאה אתמול, אמרנו, והתחלתם לראות מרחק מזערי בין נקודות במישור, זה אלגוריתם מאוד מאוד חשוב, והוא מיושם בהמון בעיות, או המון אלגוריתמים של machine learning, בעצם כל מה שאתם מכירים היום, אפליקציות כאלה שאתה מצלם את ה... חס וחלילה את הנקודת חן שלך, ואז זה אומר לך אם זה גידול או לא גידול, בינארי או ביינל או כאילו ממיר או שפיר וכל אלה, אלה בעיות של קלסיפיקציה. ובעיות האלה של קלסיפיקציה הן בעיות שבה בעצם אני מחפש את הנקודה, או אני שם את הנתון שקיבלתי קרוב לנקודות אחרות, שכבר קרוב לנתונים אחרים, ואם אני רואה שאני מספיק קרוב לאותן נקודות שיש להן תכונות משותפות לתכונות שלי, אני יכול להגיד או להשליך שאותו מידע שאני רוצה לשאול עליו הוא דומה לאחרים. כלומר, הוא תחת אותו קטגוריה כמו אותם נתונים אחרים. אם דיברנו על הדוגמה של תמונות של נקודות חן, אז אם הנקודת חן הזאת היא בעייתית או לא בעייתית, אז אם היא בעייתית זה קבוצה מסוימת, אם היא לא בעייתית אנחנו נמצא בקבוצה מסוימת, וכשאני משליך את המיקום של הנקודת חן שלי, אז היא תהיה אופו, אופו. אז היא תהיה יותר קרובה לנקודות מסוימות, או יותר קרובה לנקודות אחרות. ואם אני יודע שהנקודות פה אומרות משהו, אז אני כמוהם. התמונה שאני שלחתי היא אותה תמונה, ואם היא קרובה לצד שני, אז היא יותר קרובה לטיפוס השני או לקבוצה השנייה. אז זה אלגוריתם מאוד מאוד חשוב, אתם התחלתם לעבור עליו, ואני חושב שכדאי למי שזה מעניין אותו, כל הקטע של machine learning, קלסיפיקציות, AI, אז כדאי לתת אפילו דגש ולהבין טוב מאוד את האלגוריתם הזה. אז בואו נמשיך במצגת שלנו. אז במצגת שלנו, הדבר הבא שאנחנו נרצה לעבור עליו זה לראות את האלגוריתם של קרצובה. האלגוריתם של קרצובה זה אלגוריתם יחסית חדש, נמצא ב-1960, פורסם ב-1962, אז קרצובה הוא מצא אלגוריתם יעיל יותר מהאלגוריתם הסטנדרטי למכפלת שני מספרים שלמים. כלומר, עכשיו יש לי שני מספרים שלמים או שני פולינומים ואני רוצה להכפיל ביניהם. אני יודע לעשות את זה בשיטה מסוימת, או עד 1960 ידעו לעשות את זה
שיטה מסוימת, אנחנו נראה אותה היום, זה בעצם השיטה שלימדו אותנו לבצע מכפלה של פולינומים, וקרצובה זה הבחור הזה פה, שנפטר ב-2008, לא מזמן, הצליח למצוא אלגוריתם טוב יותר, יעיל יותר, לפתרון של מכפלה של שני פולינומים. אז אני חשבתי בהתחלה שהוא יפני, חשבתי שזה קרצובה כזה, או משהו כזה, מתברר שהוא רוסי. אוקיי, הגדרת הבעיה, בואו נגדיר את הבעיה, ואני רוצה שתתרכזו, כי זה מה שאנחנו הולכים לעשות במהלך כל התרגול בעצם, לעקוב אחרי האלגוריתם הזה, ללמוד אותו, לראות איך הגיעו אליו, לראות קודם כל מה הוא, מה השיטה שבה אנחנו פתרנו את מכפלת פולינומים עד היום, ואיך קרצובה פתר את הבעיה, ולמה הבעיה שלו או הדרך שלו היא יותר מהירה מהדרך שלנו. אז מה הבעיה? הבעיה היא לפתור, הבעיה שאנחנו רוצים לפתור היא מכפלה של פולינומים. יש לי שתי פולינומים, A ו-B, אז כתוב פה פולינומים, אלה המקדמים של הפולינום, A0, A1, שימו לב, החזקת הפולינום היא חזקה הגבוהה ביותר, אז יש לי שני פולינומים מדרגה, הדרגה היא החזקה הגבוהה ביותר, דרגה N, אני רוצה לחשב את המכפלה בין A ל-B, A מוכפל ב-B. אוקיי, זאת הבעיה. בואו ניתן דוגמה, הנה פולינום 1, A יהיה 1 ועוד 2X ועוד 3X בריבוע, B יהיה 3 ועוד 2X ועוד 2X בריבוע, אני מכפיל ביניהם, אני מקבל את הפולינום הזה. מה שחשוב לציין זה שדרגת הפולינום, כל אחד מהפולינומים היא זהה, היא N, בואו נקרא לה, לשתיים הזה נקרא לו N, אם ככה אני אקבל 4, 4 זה 2N. אם דרגת כל פולינומים היא N, הדרגה של הפולינום שהוא דרגת התוצאה בעצם, הפולינום שהוא הפרודקט או המכפלה של שני הפולינומים, יהיה לי 2N, יהיה פי 2. רואים 2 ו-2, קיבלתי 4. אז בוא נגיד ככה, אם אני יודע שיש לי פה 2 ופה 2, אני יודע שהדרגה הגבוהה ביותר היא 4, אז אני יכול לשים פשוט את כל ה-X'ים שלי, אחד אחרי השני, ומה שעניין אותי, במילים אחרות, זה רק למצוא את המקדמים האלה, את 3, 8, 15, 10 ו-6, כי אני יודע שבסופו של דבר, אם יש לי שני פולינומים מעלה 2, אני אגיע לפולינום תוצאה שהוא פולינום מעלה 4. אז כל מה שנותר לי לעשות זה להתמקד בלמצוא את המקדמים. וזה בעצם המפתח, אנחנו ננסה למצוא את המקדמים. גם היום זה מה שאנחנו עושים. אנחנו תמיד מחפשים את המקדמים. אז בואו נניח שהמקדמים האלה עבור A, אמרנו ש-A של X זה A0, X ב-0, ועוד A1, X ב-1, ועוד A2, X ב-2, ועוד תתתתה, ועוד AN, X ב-N. אז המקדמים האלה, A0, A1, A2, ישבו במערך שנקרא לו מערך A. גודלו מ-0 עד N, או עד N-1 צריך להיות. אבל גודלו הוא N. אתם יודעים מה בעצם כתוב מ-0 עד n, אני סתם, גודל המערך הוא n ועוד 1. עכשיו, אותו דבר אני אעשה עבור b של x, כל המקדמים של b של x אני אשים אותם במערך, נקרא למערך הזה b, ואיך אנחנו נמדוד את זמן הריצה של האלגוריתם? אנחנו נחפש את מספר הפעולות. מספר הפעולות, או מספר פעולות אטומיות, זה פעולות שלא ניתן לחלק אותן לפעולות. פעולות קטנות יותר, אבל אנחנו נגיד, בואו נגיד מספר הפעולות יהיה מספר המכפלות או מספר הסכומים. אנחנו נספור כמה מכפלות אנחנו עושים וכמה סכומים אנחנו עושים. אוקיי, אז אלה ההגדרות שלי. בינתיים שום דבר קריטי. בואו נדבר על איך היינו עושים דברים עד היום. בואו נסתכל שנייה על הפעולה הזאת. קוראים לה קונבולוציה, לא להתבלבל ולא להילחץ מהמילה הזאת, קונבולוציה.
קונבולוציה בעברית זה קיפול. מה שאני רוצה להראות לכם פה בעצם, זה את השיטה שהיינו עושים דברים עד עכשיו. זה בעצם, בלי לשים לב, מה שעשינו עד עכשיו, אותה שיטה שלימדו אותנו בכיתה ג', היא שיטה שנקראת קונבולוציה. בעצם אנחנו מבצעים, אם אני אקח לדוגמה פולינום 1 כפול x בחזקת 0 ועוד 2 כפול x בחזקת 1 ועוד, או כפול, בואו נכפיל את זה פה שיהיה יותר נוח, 0 כפול x בחזקת 0 ועוד 3x בחזקת 1, אז כשאני רוצה לעשות מכפלה בין שני פולינומים, השיטה היא אומרת, איך הייתם עושים את זה? פשוט פותחים סוגריים, נכון? מכפילים 0 ב-1, מכפילים עוד פעם את ה-0 ב-2, מכפילים את 3 ב-1, מכפילים את 3 ב-2, ואז מחברים. מחברים את מה? מחברים איברים מאותה מעלה. נכון? אם יש לי פעמיים x בחזקת 1, אז אני אחבר בין שני האיברים, כלומר אני אוציא x בחזקת 1 כגורם משותף, ואגיע לתוצאה סופית. אז השיטה הזאת נקראת שיטת הקונבולוציה. מה שמעניין אותי, זה בעצם, אני יודע, תראו, פה לקחו את המקרה הכללי, ואמרו כזה דבר, אם יש לי פולינום שמעלתו היא n, מה שכתוב פה זה בסך הכל קחו a0, x0 ועוד a1, x1 ועוד תתתתה an, xn, ותיקחו גם b, עכשיו שימו לב, b לא מגיע עד n, הוא יהיה, תכפילו את זה ב-b, 0, x ב-0, ועוד תתתתה, b, m, x ב-m, אז המעלה הגדולה ביותר, יהיה לנו כאשר נכפיל את a, n, x ב-n, ב-b, m, x ב-m, ומה שנקבל זה פולינום או תוצר, פולינום שדרגתו היא הדרגה הכי גבוהה, שזה n ועוד m. אז זה מה שעשו פה. עכשיו תראו, בסופו של דבר מה שאנחנו נקבל זה תוצאה. התוצאה תהיה c, נקרא לה c. המכפלה הזאת תיראה ככה. ה-c של x זה יהיה c0, x0 ועוד c1, x1. ועוד תתתה ועוד c n פלוס m בחזקת x n פלוס m. אז את ה-x'ים אני יודע שפשוט מה שאני צריך לעשות זה לכתוב x0, x1, x2, x3, x2. מה שמעניין אותי לדעת זה כל ה-c האלה. ה-c0, c1, c2, c3, c4, c n פלוס m. ובואו נקרא לכל אחד מהם, נקרא לאינדקס שלהם k. אז עבור למצוא את c של k, אני צריך פשוט להשתמש בנוסחה הזאת. אז יש נוסחה שיודעת להגיד לי מהו אותו c של k. c של k הוא כל אחד מהcים האלה, c של 0, c של 1, c של 2. ואנחנו נשתמש בנוסחה הזאת בשביל להראות לכם שבעצם מה שאנחנו עושים זה בדיוק מה שעשינו עד עכשיו בכיתה ג' מה שלמדו אותנו. שזה בעצם השיטה שהיא שיטת ברוט פורס. לא סתם עברנו על שיטת ברוט פורס, השיטה הזאת היא ברוט פורס. כלומר, אנחנו עושים את כל האפשרויות, אנחנו מכפילים כל אחד בשני. אין לנו בעצם מה שאנחנו עושים, כמו שהראיתי לכם, יש לנו חץ שעובר מאיבר אחד לכל האיברים, ועוד חץ שעובר מאיבר אחד לכל האיברים, ולכן אנחנו בעצם ממצים את כל האפשרויות. אז בואו תזמינו מה כתוב פה קודם. אז כמו שאמרנו, יש לנו פה A, ש...
שזה פולינום אחד, יש לנו B שזה פולינום אחר, ואני רואה שהפעם אמרו ככה, דרגת פולינום אחד היא N, דרגת פולינום שני היא N. וקודם זה היה M, עכשיו זה N. הסיבה היא שכדי שהאלגוריתם הזה יעבוד, באופן שהוא יותר פותר את כל מקרה, מה שאני יכול לעשות זה להגיד, אוקיי, בוא ניקח את הדרגה הגבוהה ביותר, ואם יש לי למשל פולינום אחד, נקרא לו A של X, ודרגתו הכי גבוהה, A0, X0 ועוד, היא בוא נגיד A7, X7, ו-B הוא גם פולינום, אבל דרגתו היא B0, X0 ועוד B6, X6. מה שאני יכול לעשות זה כדי להעלות את הדרגה שתהיה אותה דרגה, בוא נשים פה פשוט 0 כפול X7. אז אני יודע ש-B7 הוא 0. כלומר, המקדם, אני פשוט אפס אותו. ועכשיו, אבל אני בהחלט יכול להגיד שדרגת הפולינום היא אותה דרגה. לכן לקחו את הדרגה הגבוהה ביותר ואמרו, אוקיי, התוצאה תהיה בעצם פולינום שדרגתו היא 2n, כי כשאני אכפיל x בשביעית עם x בשביעית, אני אקבל x ב-14. למרות שאני יודע בינינו שהאפס הזה איפס את הדרגה הזאת, אבל זה גם תוצאה והיא נכונה, וזה עוזר לי להסתכל על המקרה הכללי שתמיד יעבור. עדיין לא הראיתי... כן, עדיין לא הראיתי איך זה עובד. אנחנו נסתכל על זה, איך זה עובד. אתה עכשיו הסברת מאיפה מגיעה הנוסחה הזאת, אבל אין צורך לדעת את כל ההוכחה שעשית עכשיו, נכון? אין צורך לדעת? אתה לא יודע? לא, הבנתי. אני גם לא הוכחתי שום דבר. לא הוכחתי שום דבר. לא, לא, עדיין. אתה פשוט עכשיו אמרת הרבה מספרים, והכל טוב ויפה, אבל אני מסתכל על זה, שורה תחתונה, אנחנו צריכים לדעת את הנוסחה של סימן המקפון. אני לא הוכחתי שום דבר. אתה לא צריך לדעת גם את זה, זה פרד ומשול. אתה צריך להבין את הבטם ליין, איך עובד הפרד ומשול, זה מטרת השיעור. אני מכיר לך, אני רוצה שתדע בסופו של דבר, איך לנתח אלגוריתם של הפרד ומשול. זה מה שאנחנו נעשה. סלם. אני לא יכול פשוט לזרוק אותך בלי לעבור על הדברים ולהסביר כל שלב שלב, וזה מה שאני עושה. לא, לא, אין בעיה, זה רואה. למרות שעוד מתחשק לי, דרך אגב. פשוט לתת לכם לראות איך אתם מתמודדים, כי פה אתם נמדדים באמת, ובזמן מבחן אתם תצטרכו לנתח איזה אלגוריתם של הפרד ומשול בכלים שאני אתן לכם עכשיו. אז בתרגיל הבית, נגיד, זה מה שאני אעשה, אני אתן לכם איזה אלגוריתם, ואני רוצה שתנתחו אותו, בדיוק באותה שיטה. עדיין לא הגענו לניתוח עצמו. אנחנו עדיין, שימו לב, אנחנו עדיין לא באלגוריתם של קרצובה. אנחנו באלגוריתם שלמדנו בכיתה ג' שהוא הברוט פורס. פשוט אנחנו רוצים לתת קנה מידה. כלומר, אני אראה לכם קודם כל איך עובד האלגוריתם שיקרנו עד היום, ונראה אחר כך איך קרצובה שיפר. אז שמתי לכם את השקף שראינו מקודם פה בקטן, ואני רוצה שנעשה דוגמה לאיך הברוט פורס עובד. מה שאנחנו מתמקדים בו, אני מזכיר לכם, זה למצוא את המקדמים. אז אני כבר יכול להגיד שמה שאני אקבל, שימו לב, מה יש לי פה, איזה פולינום שדרגתו היא, דרגתו היא 2, ופה יש פולינום שדרגתו היא 1, אז אני יודע שאני אקבל פולינום שדרגתו היא 4, במקסימום, כי דרגה 2 פעמיים זה דרגה 4, אז אני יכול כבר להכין. אני יכול להגיד ש-C, C של X שווה משהו כפול X ב-0 ועוד משהו כפול X ב-1 ועוד משהו כפול X בריבוע ועוד משהו כפול X בשלישית ועוד משהו כפול X ברביעית וזהו. אז איך אני מחשב את המקדמים האלה, את ה-C, 0, C1, C2, C3, מה שצריך להיכנס פה? פשוט נעבור על הנוסחה הזאת. בואו לשם שיהיה לנו, בעצם זה כל כך קל לעשות את זה,
אז אני רוצה לפתור את זה כדי שנבדוק את עצמנו כל פעם. אני פשוט אכפיל מינוס 4x ועוד 3. אז מה נקבל? בואו נסתכל קודם כל על x בחזקת 0, אז יש לי 4 כפול 3 זה 12. ואז יש לי 4 כפול מינוס 4 זה מינוס 16x. ואז בשלישית יש לי 2 כפול 2x בריבוע כפול מינוס 4x בשלישית. אז רגע, אני רוצה בריבוע קודם. אז אני אקח את הריבוע קודם, אז יש לי 2 כפול 3, אז יש לי פלוס 2, פלוס 6x בריבוע, מינוס 8x בשלישית. אוקיי, אז זה הפתרון שאליו אני אמור להגיע. בואו נראה אם באמת אני מחשב לפי הנוסחה הזאת את המקדמים, וזה מה שאני מגיע אליי. אז לשם רק הסבר, פה זה x ב-0, פה זה x ב-1. אז בואו נחשב. בואו נתחיל. אז אני רוצה לראות את c0. c0 לפי הנוסחה, אז k כאילו הוא שווה 0 עכשיו. אם k שווה 0, אז אני פשוט אומר ש-i שווה מ-0 עד 0, כי k שווה 0. ai b ב-0 מינוס i. זה 0 מינוס i. 0 מינוס i. אוקיי, אז בואו נציב. אין לי כל כך מה להציב, יש לי i שרץ מ-0 על 0, אז תמיד אז אני אקבל a0, b0. a0, b0 שווה למה? אז בואו נסתכל שנייה, עוד לא חילקתי פה ל-a0 ו-b0. אז רגע, אז אם זה a, אז זה a0, נכון? כי זה מוכפל ב-x בחזקת 0, וה-2 פה זה a1. סליחה, זה a2, כי דרגתו הוא 2, ו-a1, a1 הוא 0. אין לי a1. b פה זה b0, נכון? כי זה b0 כפול x בחזקת 0, x בחזקת 0 זה 1, וזה b1. אז המינוס 4 זה b1, ה-3 הוא b0, ה-a0 הוא 4, וה-a2 הוא 2. אז a0 כפול b0 זה 4 כפול 3, 4 כפול 3 זה 12. ובאמת קיבלנו 12, וגם אני יכול לרשום פה 12. זה v. אם משהו לא ברור, תעצרו אותי. אני בסך הכל עובר על הנוסחה הזאת שמוקפת בצורה מוזרה. זה בסך הכל גם לתת לכל b0, b1, a1, כל הזה, זה בסך הכל להביא לזה את הערך של ה-x שלו, אם אין לו x, אז איפה? בואו נמשיך. c1, i שווה 0 עד, מ-0 עד 1, נכון? כי k שווה 1. מה שאני צריך לעשות זה a, a-i, b, 1 מינוס i. אז מה אני אקבל? אני אקבל a0, b1, ועוד a1, b0. אוקיי, מה זה a0, b1? a0, b1 זה 4 כפול מינוס 4, זה מינוס 16, ועוד a1, b0, אנחנו יודעים ש-a1 הוא 0, הוא לא קיים פה, אז זה יקבל 0. זה מינוס 16, ואכן מינוס 16 כתוב פה, כמו שהוא כתוב פה, ולכן גם זה נכון. C2. C2 זה סכום של I שרץ מ-0 עד 2, AI B2 פחות I, שזה A0 B2 ועוד A1 B1 ועוד A2 B0, שזה שווה למה? A0 B2, B2 אין לי, אז זה 0, a1, b1, בואו נראה, a1 גם אין לי, אז זה גם 0, a2, b0, a2 זה 2, b0 זה 3, קיבלתי 6. ואכן 6, מה שקיבלתי פה, אז הכל טוב, c3, זה הסכום i שווה 0 עד 3, a, i, b3 מינוס i. ששווה ל-a0, b3, ועוד a1, b2, ועוד a2, b1, ועוד a3, b0. אוקיי, אני יודע ש-b3 אין לי, וגם a3 אין לי, אז זה 0, ועוד, מה זה a1, b2? b2 גם אין לי, אז זה גם 0. מה זה a2, b1? בואו נראה, a2 זה 2, b1 זה 4, זה מינוס 4, 2 כפול מינוס 4 זה מינוס 8.
אז מינוס 8. ועוד A3, B0, A3 גם אין לי. יש לי רד A2. אז קיבלתי 0. כלומר, קיבלנו מינוס 8, שזה גם נכון. הנה מינוס 8. עכשיו בואו נעשה C4. C4 זה הסכום של I שרץ מ-0 עד 4. AI, B, 4 מינוס I. אוקיי, וזה A0, B4, ועוד A2, B3, ועוד A3, B2, ועוד A... פשוטתי פה A1, נכון? זה A1, B3, וזה A2, B2, ועוד A... שלוש, B1, ועוד A4, B0. טוב, A4 אין לי, A3 אין לי. מה זה A2, B2? A2 יש לי, אבל B2 אין לי, אז זה גם 0. A1, B3, B3 אין, אז זה 0. B4 אין, אז זה גם 0. קיבלתי 0. שזה מתאים לי, כי באמת אין לי איבר שדרגתו היא 4. אוקיי, למה טרחתי ועשיתי את כל זה? כי אני רוצה שתעזרו לי לספור משהו. בעצם אני רוצה להגיד כמה עולה לי, כמה עולה לי, האלגוריתם הזה, האלגוריתם brute force, מבחינת זמן ריצה, כמה זמן לקח לי לפתור את הפתרון. אז אמרנו, כל יחידת זמן היא פעולה. בואו נסתכל על מספר הפעולות, מספר הפעולות הכפל שביצעתי, מספר המכפלות שיש. אז בואו תעזרו לי לספור את מספר המכפלות שבעזרתם הגענו ל-C0, אז יש פה מכפלה אחת, רק בין A0 ל-B0. כלומר, אחד. מה מספר המכפלות ב-C1? אז הנה מכפלה אחת, מכפלה שנייה, סך הכל שתי מכפלות. מה מספר המכפלות ב-C2? 1, 2, 3, אז 3. בואו תנחשו כמה פה? כמובן ש-4 וכמה פה 5. נכון? 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי, אם אני אומר לכם, אז עכשיו הפולינום שקיבלנו הוא פולינום שבוא נקרא לדרגתו המקסימלית N, או n מינוס 1, בוא נגיד. אז כמה פעולות אני אצטרך לבצע? כמה מכפלות? 1 בשביל הראשון, 2 בשביל לחשב את המקדם השני, 3 בשביל לחשב את המקדם השלישי, 4 בשביל לחשב את המקדם הרביעי, וכן הלאה וכן הלאה. בעצם אני סוכם i שווה מ-0 עד n מינוס 1, כלומר n כאלה, של i, שזה מה? סכום סדרה חשבונית. אני יודע שאני אקבל תטא של n בריבוע. אז אני יכול להגיד שאם אני סופר את מספר המכפלות כפעולות, כל מכפלה היא פעולה, אני מגיע לתטא של n בריבוע פעולות בשביל להגיע לפתרון של פולינום שדרגתו יהיה. בסדר? לכן האלגוריתם שהוא ברוט פורס עובד בסיבוכיות מנריצה של n בריבוע. האם יש שאלה לגבי ניתוח כל זמן הריצה של ברוט פורס, של האלגוריתם שיודע לעשות מכפלה בין פולינומים? אני מקווה שברור איך הגענו ל-n בריבוע. אם זה לא ברור, תשאלו. אם אין שאלות, נמשיך. אני רק אגיד, לפני שאנחנו ממשיכים, שאני לא ספרתי את החיבורים, את פעולות החיבור. אבל אם תשימו לב, אני אקח צבע ירוק. אני אקח את הצבע הירוק, ונראה, פה אני אספור כמה פעולות חיבור יש לי לבצע בין פולינומים. אז פה אין לי פעולת חיבור, אז זה 0. פה יש לי פעולת חיבור אחת.
פה יש לי שתי פעולות חיבור, פה יש לי שלוש פעולות חיבור, פה יש לי ארבע פעולות חיבור. הנה אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אני רואה שגם פה זה סדרה חשבונית. כלומר, מה שאני צריך לבצע, אם אני סופר גם את, את פעולות הכפל וכאן פעולות החיבור, זה בעצם לעשות עוד פעם סדרה חשבונית, הפעם תקחו I שרץ מ-0, ופה בעצם, עכשיו שאני שם לב, ה-I הזה לא רץ מ-0 פה, ניקח חזרה אדום בשביל לתקן, פה הוא רץ מ-1, אבל פה הוא רץ מ-0, זה לא משנה כמובן את הסיבוכיות, מ-0 עד n, מינוס 1, ופה ירוץ עד n. וזה עדיין לא ישנה את התוצאה, זה עדיין יהיה תטא של n בריבוע, כמובן פלוס. אז אני אקבל עדיין תטא של n בריבוע, כי בסך הכל סכמתי את מספר ה. אז קיבלתי קבוע כפול תטא של n בריבוע, שזה תטא של n בריבוע. סכמתי את מספר החיבורים, סכמתי את מספר פעולות ה... כפל, המכפלות, ועדיין קיבלתי תטא של n בריבוע. אז הקבועים פה גדלו, אם ספרתי גם את זה, אבל זה עדיין קבוע כפול תטא של n בריבוע. אז את הדוגמה הזאת עשינו, הבנו וראינו שזמן ריצה של שיטת הברוט פורס היא תטא של n בריבוע. זאת נקודת ההתחלה שלנו. אנחנו רוצים לנסות לשפר את הברוט פורס. האם ניתן להשתמש בשיטת הפרד ומשול לשם כך? כדאי, כי בשביל זה התכנסנו, זה מה שאנחנו לומדים, זה מה שאנחנו ננסה לעשות. אנחנו ננסה לשפר בעזרת שיטת הפרד ומשול. בואו נתחיל בהפרד. מה זה הפרד כשאני מקבל אלגוריתם, מקבל פולינום? אני רוצה לקחת את הפולינום ולחלק אותו בשתיים. איך אני עושה את זה? יש לי פולינום A, אני בסך הכל אחלק אותו לשתיים, ואת החלק השני אני אכפיל במכנה משותף. אני כאילו אציג גורם משותף, לא מכנה משותף, אלא גורם משותף. הגורם המשותף הוא יהיה X בחזקת N חלקי 2. בואו נבין בדיוק במה מדובר, על ידי דוגמה. אם יש לי, אמרנו A של X, לדוגמה הוא 2 ועוד 3X, בואו נשים 2 בחזקת 2x ב-0 ועוד 3x ב-1 ועוד 4x ב-2 ועוד 5x ב-3 ועוד, כן, מספיק טוב בשביל הדוגמה. אז מה אני עושה? אני מחלק אותו ל-2. ניקח חצי וחצי. ואם הוא איזוגי אז יהיה לי חצי קטן וחצי, לא חצי, אלא יהיה לי חלק קטן יותר ואיבר אחד יותר בצד הזה. אבל אם יש לי מספר זוגי של איברים פה, אז הכל בסדר. אתם רואים, פשוט לקחו את החלק התחתון, את ה-N חלקי 2, התחתון כמכנה משותף. כלומר, ההשלמה למספר שלם קטן, כמו חלוקה באינטים. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מפרידים את זה ל-A0 של X, שהוא שווה רק לחלק הזה, 2x ב-0 ועוד 3x ב-1, ואז a1 של x יהיה בעצם מוכפל ב-x בריבוע, יהיה מוכפל ב-x בריבוע, אני כאילו מוציא מכנה משותף, ומה שקיבלתי, זה 4 ועוד 5x. כל זה מוכפל ב-x בריבוע. אז תראו, 4 ועוד 5x זה ה-A1 שלי. זה שהכפלתי אותו ב-x בריבוע, אוקיי, הכל טוב, אז הכל סבבה. אבל עכשיו מה אני יודע לעשות? אם אני אקח חזרה, אני רוצה להחזיר את... להחזיר חזרה ל-A, ל-A של X, אז כל מה שאני צריך לעשות זה לקחת A0 של X ועוד A1 של X ולהכפיל אותו באותו גורם משותף. נעשה אותו דבר ל-B ונקבל גם את B כחלוקה במקום פולינום אחד, קיבלתי כביכול שני פולינומים מאותה מעלה, הפעם המעלה של A0 ו-X0 ו-A1 ו-X1,
A0 ו-A1 היא X בחזקת N חלקי 2. אחרי זה שאני אכפיל את A1 ב-X בחזקת N חלקי 2 שוב, אני אקבל את המעלה המקורית, שזה במקרה שלנו X בשלישית. אבל אני אחזיר חזרה לאותה דרגת פולינום מקורית. נראה לזה עוד דוגמאות. לאורך כל התרגיל זה מה שנעשה. אבל מה שקיבלנו, ואני אראה איך הגענו לזה, קיבלנו כשאנחנו מבצעים מכפלה, בעצם מכפלה בין פולינום כזה נתנה לנו עכשיו ארבע מכפלות. בואו נסביר בדיוק מה קרה פה. אז תראו, היה לנו בהתחלה AX כפול BX, A של X כפול B של X. ואז אמרנו, אוקיי, AX, A של X זה בעצם A0 של X, ועוד A1 של X מוכפל ב-X ב-N חלקי 2. בסדר? אני לא אעשה את ה... טוב, אני אעשה. עכשיו קחו את זה ותכפילו את זה ב-B של X. B של X, אותו דבר. לקחנו B0 של X, ואת B1 של X שמוכפל ב-X ב-N חלקי 2. עכשיו בואו נפתח. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לפתוח, להגיד אוקיי, נפתח את הסוגריים האלה, בעצם אנחנו צריכים לבצע מכפלה ראשונה, A0 של X כפול B0 של X. אז הנה תראו, A0 של X כפול B0 של X. אז זאת מכפלה אחת. עכשיו אנחנו צריכים לבצע עוד, בואו נמשיך לפתוח את הסוגריים. נפתח את הסוגריים שוב. נקבל A0 של X מוכפל ב-B1 של X, ש-B1 של X הוא בחזקת, הוא מוכפל ב-X בחזקת N חלקי 2, אז הנה זה זה. תראו מה שאני מקיף זה רק את המכפלה. מה שאני רוצה לדעת זה כמה מכפלות, אז הנה יש פה עוד מכפלה, בין A0 של X ל-B0, B1 של X, ואז לתת לכולם מכנה משותף זה לא בעיה. מה שיותר קשה לאלגוריתם לעשות זה את המכפלה. אוקיי, מה יש לנו עכשיו לעשות? A1 של X כפול B0 של X, גם הוא מוכפל ב-X בחזקת N חלקי 2. אז שימו לב, זאת המכפלה השלישית, ומה שנותר לנו לעשות זה כמובן המכפלה הרביעית, A1 של X כפול X בחזקת N חלקי 2, כפול B1 של X, גם הוא ב-X ב-N חלקי 2, מוכפל ב-X ב-N חלקי 2, מה שאני אקבל זה מכפלה רביעית, כאשר יש לי X, X בחזקת N חלקי 2 בריבוע, או 2 כפול. בסדר? אז בואו נשים לב לעוד משהו. אז מה שעכשיו קיבלתי קודם כל, זה מכפלה של שני פולינומים ממעלה n. מה המעלה המקסימלית או מדרגה n? מה דרגת כל פולינום פה? או n חלקי 2. מה שסימנתי בריבוע הם המכפלות, הדרגה המקסימלית של הפולינום, מעלת הפולינום, היא n חלקי 2. אז עכשיו מה שעשיתי, אני אבצע יותר מכפלות, אבל על בעיה קטנה יותר, שזה בעצם ההפרד שלי. עוד משהו שאני רוצה שתשימו לב אליו, כי אנחנו נשתמש בזה בהמשך, שיש פה גורם משותף שאני יכול להוציא. הנה ה-X בחזקת N חלקי 2, מכפיל לי את האיבר הזה, וגם את זה. גם פה יש x בחזקת n חלקי 2. אז אני יכולתי לשים סוגריים גדולים על הכל, ולהכפיל, להוציא גורם משותף, ונגיד שזה ועוד זה מוכפלים ב-x בחזקת n חלקי 2. תשימו לב לזה עכשיו, כי אנחנו נשתמש בזה מאוחר יותר.
אוקיי, אז את זה הבנו. אם יש שאלות, תעצרו אותי. זה הפרד שלנו. לשם לוודא שאנחנו מבינים, אנחנו נסתכל על דוגמה. פה יש לנו שני פולינומים, A ו-B, ופתרתי לכם את המכפלה ביניהם, ומה שקיבלנו זה את הפתרון פה, מתחיל ב-2, מסתיים במינוס 6, תזכרו את זה. למה פתרתי לכם את זה? שיהיה לנו שוב משהו להשוות אליו, כאשר נפתור על ידי הפרד ומשול. בסדר? אז זה פתרתי במחשבון, בוא נגיד, או בצד. זה בעצם יהיה לנו הטסט שלנו. אנחנו נראה אם הצלחנו, אם צדקנו או לא צדקנו. זה הפתרון. שמרתי אותו, אל תדאגו, לא צריכים לשמור אותו. ובואו ננסה לעשות הפרד, לראות אם ההפרד הזה באמת עובד. אז הנה, לקחתי את A, שהוא 2 ועוד 5x ועוד 3x בריבוע ועוד x בשלישית ופחות x ברביעית, הוצאנו החוצה מכנה משותף x בריבוע, כלומר אני אחלק לשתי חלקים, מהחלק השני אני אוציא x בריבוע מכנה משותף, אז ה-A0 שלי, A0 שלי הוא 2 ועוד 5x, הנה 2 ועוד 5x, וה-A1, ברגע שהוצאתי x בריבוע מכנה משותף, אז זה נעלם, זה נהיה x ב-1, זה נהיה x בריבוע, אז באמת ה-A1, זה ה-A1 שמוכפל ב-x בריבוע, הוא 3 ועוד x פחות x בריבוע. אותו דבר נעשה עבור B. בואו לשם... בואו נראה מה צריך לעשות, אז הוצאנו מ-B0 גם את אותו דבר, את B0 הוצאנו החוצה, קיבלנו 1 ועוד 2X, ופה B1, ברגע שהוצאנו X בריבוע מכנה משותף, אז זה לא קיים, זה X ב-0, זה נהיה X ב-1, זה נהיה X בריבוע. כל זה, ה-B1, נכפיל אותו ב-X בריבוע, כדי לקבל חזרה את B. אז הנה, B0 הוא 1 ועוד 2X, כמו שכתוב פה, ו-B1, 2 ועוד 3X ועוד 6X בריבוע, 2 ועוד 3X ועוד 6X בריבוע. על הכיפה. אוקיי, אז עכשיו מה אנחנו צריכים לעשות? 4 מכפלות. בואו נכפיל את A0 ב-B0, את A1, את A0 ב-B1, ואחרי זה את B0 ב-A1, ואחרי זה B0. ב-1 ב-A1. 4 מכפלות, לפתוח סוגריים. אז A0, B0, זה זה. A1, B1, זה מה שיצא לנו פה. אני כבר חישבתי, זה לא באמת בעיה, וחבל לבזבז על זה זמן. A1, B0, זה מה שקיבלנו פה. עכשיו שימו לב, זוכרים שמקודם אמרתי לכם שיש איבר אחד שיקבל מכנה משותף, אפשר להוציא לו x בריבוע, אז תסתכלו פה על הפתרון. בעצם אלה 4 מכפלות, שכשהכפלנו a0 של x ועוד a1 של x מוכפל ב-x, במקרה הזה זה היה x בריבוע, הכפל ב-x בריבוע, והכפלנו b0 של x ועוד b1 של x מוכפל ב-x בריבוע. אז כשנכפיל a0 עם b1 נקבל משהו שהוא בחזקת מוכפל ב-x בריבוע, וכשנכפיל b0 אם a1 נקבל משהו שהוא גם חזקת x בריבוע, אז הוצאנו פה מכנה משותף x בריבוע. וחישבתי לכם את זה פה בנפרד. בסדר? חיברתי ביניהם. a0 b1 ועוד a1 b0. זה כל זה שמנו פה והכפלנו אותו ב-x בריבוע. כל מה שנותר לעשות חיבור של כל האיברים האלה, של 1 ועוד 2 ועוד 3 ו-4, ולהכפיל ב-x
המתאים, כלומר ב-X בחזקה המתאימה, במקרה הזה האהבה האחרון יוכפל ב-X ברביעית, שני האיברים האלה יוכפלו ב-X בריבוע, והאיבר הראשון לא יוכפל באף X. מה שנקבל זה 2 ועוד 9X ועוד מה שכתוב פה. האם באמת צדקנו, האם זה עובד? האם קיבלנו בזה שהפרדנו לארבע מכפלות, ואז חיברנו ביניהם, האם קיבלנו את אותו פתרון? כדאי, ובהחלט קיבלנו את אותו פתרון, שימו לב, מתחיל ב-2, 2 במינוס 6, טוב, זה לא בדיקה, צריך לדוק 1-1, אבל תשמחו עליי, זה עובד. וכדאי שזה יעבוד. בינינו לא עשינו משהו שהוא חוץ מלהוציא גורם משותף. אבל בסדר, אז בהחלט פריד ומשול. אי אפשר להתווכח עם זה. השאלה האם באמת הצלחנו בזה שחילקנו לארבע מכפלות לצמצם את זמן הריצה. בואו נתחיל לחשוב בעצם על המכפלות האלה, על הממשול שעשינו. אז אחרי שחילקנו, אנחנו צריכים לעשות ממשול, בעצם לפתור את הבעיה הקטנה יותר. הבעיה הקטנה יותר היא פולינומים קטנים או מכפלות קטנות יותר. מכפלות בין פולינומים קטנים יותר. וכל מכפלה כזאת, אנחנו יודעים שבעצם מה שיקרה זאת קריאה רקורסיבית לצמצם את את המכפלה הזאת, או את הפולינום הזה, לפולינום קטן עוד יותר, פולינום קטן עוד יותר. כלומר, כל אחד מהמכפלה הזאת היא בעצם קריאה רקורסיבית. היא קריאה שוב לפונקציה כדי להתמודד עם פולינום, עכשיו דרגתו היא חצי, או מעלתו היא חצי, אנחנו נלך, שוב נקרא לפונקציה, קריאה רקורסיבית, עם מעלה שהיא חצי של חצי, רבע, ואז נמשיך חצי של חצי של חצי. אז אלה יהיו 4 קריאות רקורסיביות. אחרי זה אנחנו נצטרך למזג. אז שלב המיזוג, בואו נראה כמה הוא עולה לנו. אז כתבתי לכם כבר שהוא עולה תטא של N. שאלה למה תטא של N? כי תסתכלו מה אנחנו עושים, אם גודל הקלט הוא N, מה שאנחנו נצטרך לעשות זה לחשב, לעשות חיבור בין 4 פולינומים שמעלתם היא N. בואו נסתכל למה אני מתכוון, אם בואו נקרא לזה x, y, z ו-w, אז אני רוצה לעשות x פלוס y פלוס z פלוס w. אז אם x הוא פולינום שדרגתו היא, בואו נגיד 3, אני לא רוצה לסבך יותר מדי, אז n הוא 3. אז מה אני אקבל? אני אקבל מקדם כלשהו, בוא נקרא לו x0. x זה לא בחירה טובה, כי גם המשתנה שלי פה הוא x, אז בוא ניקח במקום זה, מה, איזה עוד אותיות יפות יש לנו? p. בוא ניקח p. אז יהיה לנו p0 x ב-0, ועוד p1 x ב-1, ה-0 פה כמובן, ועוד p2 x בריבוע, אוקיי, זה פולינום אחד, אני צריך לחבר אותו עם y. אז y זה y 0, x 0 ועוד y 1, x 1 ועוד y 2, x 2. עכשיו עם z, נחבר אותו עם z, z 0, x 0 ועוד z 1, x 1 ועוד z 2, x 2. ועכשיו w. אז W0, X0, ועוד W1, X1, ועוד W2, X2. אז עכשיו מה אני צריך לעשות? אני אומר, אוקיי, כל אלה שהם מוכפלים ב-X בחזקת 0, נחבר ביניהם. אז מה עשיתי פה? 4 פעולות. נכון? זה 4 פעולות. פה כמה עשיתי? גם 4 פעולות. וגם כמה פעמים עשיתי חיבור פה, גם 4 פעולות. אז סך הכל עשיתי איזה 4 ועוד 4 ועוד 4, כל זה עשיתי עבור פולינום שדרגתו הוא n. אז בעצם עשיתי n פעמים 4. כלומר, מה שעשיתי זה 4 כפול 3, נכון? 4 ועוד 4 ועוד 4. למה 4 כפול 3?
כי n הוא 3. במילים אחרות, לוקח לי תטא של n, זה איזה קבוע, כפול n, נכון? 4 הוא קבוע, כי אם היה לי יותר מ-4 חיבורים פה, זה לא משנה, אז 4 עדיין איזה קבוע, אז היה לי 5 חיבורים, 6 חיבורים, לא משנה כמה חיבורים היו לי, אפילו 2, אז זה עדיין קבוע של פעמים. מה שמשנה לי פה זה אורך הפולינום. במקרה שלנו, אורך הפולינום, תראו, הוא 3. אבל אם היה לי פה P פלוס 3 נקודות, עבור כל אחד מהם, פלוס P בחזקת, ו-PN, X ב-N, אז מה שקובע לי את מספר הפעולות, זה עדיין היה זה קבוע, כפול אורך הפולינום, או מעלת הפולינום. לכן מעלת הפולינום היא זאת שמשפיעה לי פה על סכום. אוקיי, אני מקווה שזה ברור, אם זה לא ברור, תעצרו אותי, למה אמרתי שסיבוכיות זמן הריצה של הסכימה היא תטא של N. מה שהגענו אליו זה בעצם, אם נסתכל על האלגוריתם כולו וננתח אותו, אז תראו, יש פה גרסה ראשונית של האלגוריתם. מה זה אומר גרסה ראשונית, ואני שם דגש על הראשונית? זה אומר שחסרים פה דברים, זה רק בשביל להעביר לנו את הרעיון, נגיד חסר פה תנאי עצירה. אבל העיקרון שהאלגוריתם הזה עובד, או מה שאנחנו צריכים לעשות, בסופו של דבר, מופיע פה. אז מה אנחנו עושים באלגוריתם? האלגוריתם מבצע מכפלה בין שני פולינומים, קיבלנו פולינום אחד, פולינום שני, בעצם פה יש לנו חלוקה של הפולינום, חלוקה לשניים של כל פולינום. רואים? A 0 ו-1, A התחלק לשניים, B התחלק לשניים. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות, זה 4 קריאות רקורסיביות. כל פעם אני אשלח את המכפלה שאותה אני רוצה לבצע. המכפלה בין A0 ל-B0, המכפלה בין A0 ל-B1, המכפלה בין A1 ל-B0, בין A1 ל-B1. אלה כל האפשרויות. נשמור אותם בתוך פולינומים אחרים, נקרא להם U, V, W ו-Z, אלה התוצאה של המכפלה. ואת U נשאיר כמו שהוא, את V ו-W נכפיל ב... x בין חלקי 2, ואת זה נכפיל ב-x ב-2 כפול חלקי 2. אז אמרנו שהסכימה של הפולינומים, אמרנו שפה יש לנו 4 קריאות רקורסיביות, קודם כל, 4 קריאות רקורסיביות, ופה יש לנו משהו שעולה לנו סכימה בתטא של n. אם אני רוצה להגיע לנוסחה רקורסיבית שמתארת לי את האלגוריתם הזה, אז מה שאני אקבל זה ש-T של N, כתלות ב, בוא נגיד, בגודל הפולינום, אז אני יודע שאני אקבל 4 פעמים קריאה רקורסיבית, שבכל קריאה הקלט היא קטן לי ב-2, ועוד איזה קבוע כפול N. אמרנו קבוע כפול N, זה בעצם הזמן ריצה של הסכימה, שאני אבצע בכל קריאה. אוקיי? אז זה בעצם... הנוסחה הרקורסיבית שמתארת לי את האלגוריתם הזה. בואו ניקח אותה שנייה הצידה וננתח אותה, נחשב את זמן הריצה של הנוסחה הרקורסיבית הזאת שקיבלנו. מישהו יכול לזהות פה איזו שיטה שכדאי לעשות, מה כדאי לעשות? צבא חוזרת, ניחוש הפתרון. מאסטר. בהחלט מאסטר, זה מבנה של שיטת המאסטר. אז שיטת המאסטר, בואו נשים את זה שנייה פה, זה ברח, T של N שווה ל-T של, ל-4 כפול T של N חלקי 2 ועוד C כפול N. אז ה-F של N זה C כפול N, ו-N בלוג B של A זה N בלוג B, לוג B, לוג 2 של A, A זה 4, זה N בריבוע. אז אני משווה בין C של N ל-N בריבוע, הנה N בריבוע מול C, C כפול N. כמובן ש-N בריבוע הוא גדול מ-C של N, לכן F של N הוא O של N בריבוע. נוריד ממנו אפסילון, האם נמצא איזה אפסילון? אז כן, כל אפסילון שהוא בין 1 ל-2, יקיים את ה... את האור הזה.
ואז אפשר להגיע למסקנה ש-T של N הוא תטא של N בריבוע. רגע, מה כתוב פה? N בריבוע. מה זה N בריבוע? הגענו לסיבוכיות זמן ריצה, סיבוכיות של האלגוריתם שעובד בשיטת הפרד ומשול, ומשול הוא תטא של N בריבוע. כמה היה לנו בברוט פורס? אנחנו רוצים להיות יותר טובים מהברוט פורס, האם הצלחנו? חברים, כמה עלה לנו לבצע את המכפלה בין הפולינומים בשיטת הברוט פורס שעשינו מקודם? לא, אני הראיתי לכם את שיטת הברוט פורס עם המקדמים. ומקדמים. ניתחנו את השיטה הזאת, כמה עלה לנו? השיטה שבה חישבנו את כל המקדמים, ואמרתי לכם, בואו נספור את מספר המכפלות. פעם הראשונה קיבלנו מכפלה אחת עבור המקדם השני. אחרי זה מכפלה שנייה, זה שתי מכפלות, אחרי זה שלוש מכפלות, אחרי זה ארבע מכפלות, אחרי זה חמש. סכמנו, קיבלנו תטא של N בריבוע. אז כמה עלה לנו? הברוט פורס. גם N בריבוע. תודה רבה בת אל, שענתה בפורום. אז חברים, לענות, אני שואל, תהיו איתי. אז אכן כן, סיבוכיות של האלגוריתם שעובד בשיטת הפרד ומשול, הוא N בריבוע, בזה זהה לאלגוריתם ברוט פורס שראינו. במילים אחרות, לא הצלחנו לשפר את זמן הריצה. עדיין לא הצלחנו לשפר את זמן הריצה. אז בואו נבין מה הולך פה. אז ראינו שאין שיפור בזמן הריצה שהשתמשנו באלגוריתם הפרד ומשול. למה זה קרה? מישהו יכול לנחש, להגיד לי, למה לפי דעתכם לא הצלחנו לשפר? או מה הסיבה שבגללה עדיין נשארנו תקועים ב-N בריבוע? מה גרם לזה? אני נרשום פה את הנוסחה הרקורסיבית שמתארת לנו את האלגוריתם. מה גרם לתטא של N בריבוע? רמז, כשהלכנו לעשות חישוב לפי משפט האב, קיבלנו לוג 2 של 4, n בחזקת לוג 2 של 4, שווה ל-n בריבוע. כלומר, ה-n בריבוע הזה הגיע מהחישוב הזה. מה שגרם ל-n בריבוע הזה, זה בעצם הלוג 2 של 4. כדי להוריד את החזקה הזאת, מה אנחנו צריכים לשנות? קחו את ה-4 הזה. ותורידו אותו, תהפכו אותו, למשל, ל-3. אם אני אצליח להקטין את ה-4, את המספר פה מ-4 ל-3, אז אני אצליח להוריד גם את החזקה, 2 למשהו שהוא 1 נקודה. מה ה-4 הזה מציין? את מספר הקריאות הרקורסיביות. לכן אני ארצה להוריד את מספר הקריאות הרקורסיביות. האם ניתן לשפר את האלגוריתם ולייעל את זמן הריצה? וזה מה שקרצוב עשה. הוא הוריד את מספר הקריאות הרקורסיביות. השאלה היא איך לעשות את זה. אני עדיין צריך לחשב מכפלה בין פולינומים, בין 4 פולינומים, אוקיי. אז יש לי בין חצאי פולינומים, אבל צריך לחשב 4 פעמים את המכפלות האלה. אז בוא נוריד את מספר המכפלות שצריך לחשב. בוא ננסה לחשב 3 מכפלות במקום 4. האם אפשר לעשות את זה? ואפשר.
נזכיר לכם איך הדברים היו עד עכשיו. עד עכשיו היינו צריכים לחשב מכפלה אחת, הנה מכפלה אחת, בין ה-0 ל-B0, מכפלה שנייה בין ה-0 ל-B1, מכפלה שלישית בין ה-1 ל-B0, מכפלה רביעית בין ה-1 ל-B1. עכשיו אנחנו נצטרך לנסות להוריד מספר המכפלות ל-3. אני לא רואה כרגע איך לעשות את זה, מזל שיש לנו את קרצובה שכן ראה. מה שהמסקנה שהוא הגיע אליה, או השיטה שהוא הגיע אליה, להוריד את מספר המכפלות, נובעת ממכפלת מספרים מרוכבים של גאוס, ויש פה לינק למי שרוצה לראות בדיוק איך הגיעו לזה. אם לא, אתם תצטרכו להמתין להסבר שלי. אני אראה לכם לא ברמה של הסבר לפי גאוס, אלא אני אסביר לכם בדיוק איך זה עובד, או למה מה שהוא כתב פה זה נכון. איך הוא הגיע לזה? הוא הגיע לזה דרך גאוס. אני אסביר לכם למה מה שכתוב פה באמת נכון. אני רק רוצה יחד איתכם לספור את מספר המכפלות. בעצם אנחנו רוצים לחשב 3 מכפלות, לא 4 מכפלות. אז השיטה היא ככה, מכפלה ראשונה, זו מכפלה שחישבנו מקודם, A1, B1, מכפלה שנייה, A0, B0, מכפלה שלישית, מה שאנחנו נעשה, קודם כל, תראו, לכן יש פה סוגריים, אנחנו נחבר בין שני פולינומים, וחיבור אמרנו שעולה לנו N, אז זה לא בעיה, לא חרגנו, ולחבר בין שני פולינומים שניים, וזה גם עולה לנו N, או N חלקי 2 במקרה הזה, כי הפולינומים הם מדרגה, של n חלקי 2, a0 ו-a1, ואז נבצע את המכפלה. אז כמה מכפלות יש לנו? 1, 2, 3. אני סופר את מספר המכפלות. טוב, אז מספר המכפלות הוא 1, 2, 3. השאלה, איך זה נותן לי את הפתרון בכלל? למה y, u ו-z הם פותרים לי את הבעיה? אז בואו נראה למה זה עובד. אז תראו, זה המשוואה המקורית. זה המשוואה המקורית. ועכשיו אני רוצה שאנחנו נסתכל על מה זה y הזה. אז יש פה 4 מכפלות, 1, 2, 3, 4, ופה יש 3 מכפלות, 1, 2, 3. בואו נפתח את y הזה, את y של x, ביחד. מה נקבל? a0, b0. ועוד A0, B1, ועוד A1, B0, ועוד A1, B1. תראו, זה לא מה שעשו, כן? זה לא מה שעשו. מה שעשו זה לחבר קודם ורק אז לעשות את המכפלה. אני מראה לכם למה מה שנקבל בסופו של דבר זה יהיה בדיוק זה. בדיוק הפתרון. בדיוק פה. אז בואו נחפש את הגורמים הזהים. מה זה אומר? Z מופיע לי בפתרון המקורי. הנה, A1, B1. הנה הוא פה. A1, B1. אז את Z יש לי. אז הנה, זה Z. U גם מופיע לי בפתרון המקורי. A0, B0. הנה, אז זה U. עכשיו יש לי A0, B1. מוכפל ב-x בחזקת n, ו-a1, b0 מוכפל ב-x בחזקת n. אבל מה שכתוב לי פה זה a0, b0 ועוד a0, b1 ועוד a1, b0 ועוד a1, b1. אז מה יש לי מיותר? תראו, יש לי a1, b0, הנה הוא פה, זה וזה, זה וזה, ו-a0, b1 הוא פה. אז יש לי A0, B0 ו-A1, B1. רגע, מה זה A0, B0? A0, B0 זה U. מה זה A1, B1? A1, B1 זה Z. אז אם אני אעשה Y פחות U פחות Z, אני אשאר רק עם אלה. כלומר, Y פחות U פחות Z ייתן לי רק A0, B1, A0, B1, הנה זה פה, הנה הוא פה.
ו-A1, B0, שהיינו פה, והיינו פה. A1, B0. אז כן אני יכול להגיע לפתרון הזה, כאילו אני מראה לכם שאני מגיע, אני יכול למצוא את כל האיברים שפה, שמצאתי בפתיחה המקורית של A0 כפול B0 ועוד A0 כפול B1, דרך המקורית שעבדנו בה, על ידי ארבע מכפלות, 1, 2, 3, 4, בעזרת רק שלוש מכפלות. כן אני אצטרך לעשות, בשביל להגיע לאיברים האלה, אני צריך לעשות... אני צריך לעשות פעולת חיסור. לעשות פעולת חיבור פה, חיבור פה, מכפלה אחת אבל, שתיתן לי, פשוט שאני אחסיר ממנה את U ו-Z, אני אחזור לדברים המקוריים. אז רגע, אני אעשה לכם קצת סדר, נכתוב את הכל כמו שצריך. אז פה זה מזהה את זה, בואו נסתכל. אז אמרנו, במקום לחשב ארבע מכפלות, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אנחנו נחשב עכשיו רק שלוש מכפלות. כי מה שקרה זה שלקחנו בעצם את U של X, שזה מה שחשבנו מקודם, זאת מכפלה אחת. אז תראו, הוא אכן מופיע לי פעמיים, פעם אחת פה ופעם אני אחסיר אותו מאותו Y, אבל הוא עדיין חישבתי אותו רק פעם אחת. ועכשיו מה? יש לי Y של X שחישבתי אותו גם פעם אחת, זאת גם מכפלה אחת בסך הכל. ו-Z, אוקיי, אז חישבתי אותו פעמיים, כאילו, השתמשתי בו פעמיים, אבל חישבתי אותו רק פעם אחת. אז מה שאני צריך לחשב זה שלוש מכפלות, U, Y ו-Z. בואו נראה את האלגוריתם. אז האלגוריתם עובד בדיוק אותו דבר בהתחלה, הוא מחלק כל פולינום, מחלק כל פולינום לשניים. לשני פולינומים, שני פולינומים, אז עד לפה. עכשיו מחשב שלוש מכפלות, זה שלוש קריאות רקורסיביות. בואו נסתכל מה שלחנו. הפעם שלחנו כפולינום את החיבור בין A0 ל-A1 ואת החיבור בין B0 ל-B1. כלומר, ביצעתי חיבור ואז שלחתי את זה כפולינום חדש. אני לא מבצע A0 כפול B0, לא. אני שולח קריאה רקורסיבית, מה שקיבלה הפונקציה זה פולינום. פולינום הוא חיבור של שני פולינומים, בסדר, אבל זה עדיין פולינום. אז כמה מכפלות יש לי? כמספר הקריאות הרקורסיביות, 1, 2, 3. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לבצע חיבור של התוצאות, או סכום של התוצאות. סכום, ויש פה גם כמה חיסורים, עדיין אני אקבל... C של N, מבחינת הסיבוכיות. אז יש לי את U, 1, הנה, חישבתי אותו, אז הוא כבר פה. יש לי עוד מכפלה, Y, שחישבתי אותה פעם אחת והשתמשתי בה פעם אחת, ו-Z, השתמשתי בה פעמיים. עדיין יהיה לי שלוש קריאות רקורסיביות, שחישבתי אותן פה, השתמשתי בהן פה, עלה לי קבוע כפול N, אז כן, אז הקבוע הזה הוא עכשיו קצת יותר גדול מקודם, כי שימו לב, יש לי יותר איברים לבצע חיבור או חיסור ביניהם, וזה עדיין קבוע. שאלות עד פה לגבי האלגוריתם, ואם לא, אנחנו ננתח אותו. אז הבנו שהצלחנו להוריד את כמות המכפלות, מספר הקריאות הרקורסיביות לשלוש. שוב נשתמש במשפט האב. הפעם A יהיה שלוש. האם זה ישפיע לנו? בראש ובראשונה, לאחר חישוב הסיבוכיות בעזרת שיטת האב או בשיטת המאסטר, קיבלנו ללוג 2, n בלוג 2 של 3, זה 1.58, אז שזה הרבה יותר קטן מ-n בריבוע, או קטן מ-n בריבוע. כן, זה בערך 1.585, התשובה הסופית זה n בלוג 2 של 3.
האם זה משפיע? האם זה שיפור משמעותי? אז בהחלט שיפור משמעותי, אפילו שיפור משמעותי מאוד. 12 בריבוע, אם אני מדבר על פולינום, מכפלה בין פולינומים שדרגתם הם 12, כלומר יש לי איזה AX שהוא שווה ללללה, משהו A12X12 ו-B של X הוא גם B12X12, אני אכפיל ביניהם, אני בברוט פורס הייתי מקבל 12 בחזקת 2 פעולות, שזה 144, לעומת 12 בחזקת 1585, שזה בערך 51.3. שימו לב, 144 מול 51.3, עוד שמדובר רק בסך הכל במספרים קטנים של פעולות. אנחנו מדברים על פולינומים ענקיים. תחשבו לעשות מכפלה בין תמונה אחת לתמונה שנייה, הרי פולינום זה, הוא מבטא לנו איזה משהו. אתם תלמדו בהמשך, שנגיד, אני יכול פה להכפיל פיקסלים של תמונה בפיקסלים אחרים של תמונה, ולקבל איזה פילטר למשל. אז מדברים על פולינומים הרבה יותר ארוכים, לכן השיפור הזה מבחינת זמן ריצה, שיפור אדיר, אדיר בזמן הריצה. מסקנות. דבר ראשון, ראינו שאלגוריתם הפרד ומשול הוא לאו דווקא הפתרון היותר, היעיל ביותר לבעיה. הצלחנו, עשינו רק הפרד ומשול, לקחנו את הבעיה, כן, אמרו לנו, תחלקו לחלקים קטנים יותר ותחשבו ותקבלו סיבוכיות יותר טובה. ראינו שלא, לא הצלחנו לקבל סיבוכיות יותר טובה בהתחלה. היינו צריכים לשפר, היינו צריכים למצוא דרך לייעל את האלגוריתם, ועשינו זאת על ידי צמצום מספר הקריאות הרקורסיביות. הורדנו את מספר הקריאות הרקורסיביות מ-4 ל-3, וזה פתר את או זה עזר לנו למצוא דרך מהירה יותר, או ייעלנו את האלגוריתם, את זמן, את סיבוכיות זמן הריצה, באמצעות הורדת מספר המכפלות מ- 4 ל-3, מספר הקריאות הרקורסיביות מ-4 ל-3. אתם תראו שאפילו שעבדנו כל כך קשה, ואנחנו הגענו לסיבוכיות של N בחזקת לוג 2 של 3, יש אלגוריתם טוב יותר, שמבצע את הפעולה בזמן כמעט ליניארי, N כפול לוג N, שנקרא, או שהוא משתמש באלגוריתם שתלמדו עם ערן בשבוע הבא, או עוד בהמשך השבוע, ביום חמישי, FFT, או Fast Fourier Transform, Transform Fourier מהיר. אז עברנו היום על אלגוריתם הפרד ומשול, ראינו מה העקרונות בהפרד ומשול, ראינו איך מנתחים אלגוריתם של הפרד ומשול, זה מאוד מאוד חשוב. בתרגיל הבית הקרוב אני אתן לכם לנסות בעצמכם לנתח ואולי אפילו גם למצוא דרך לייעל אלגוריתם שהוא אלגוריתם הפרד ומשול, בדיוק באותו אופן שעשינו, שקרצובה עשה את זה. כמובן שאני אעזור לכם, אתן לכם משהו להתבסס עליו. וזהו חברים, זה היה השקף האחרון להיום. אז סיימנו בול בזמן. אם יש שאלות, אני אפסיק את ההקלטה ותוכלו לשאול אותי שאלות בנוגע למטלה. אם יש שאלות לגבי התרגול של היום, אני אתן להם עדיפות, אז תגידו קודם עכשיו ועוד לפני שנעצור את ההקלטה, האם יש למישהו שאלה לגבי התרגול, אחד מהשלבים לא היה ברור, תרצו שיראה לכם שוב. אם לא, אנחנו נעצור את ההקלטה. נראה שאין שאלות גם בפורום, אז אני עוצר את ההקלטה ונעלה על שאלות בנוגע למטלה.